אז אני גם למדתי פה לפני איזה כמה שנים. עכשיו עובד בגוגל כמובן, ונראה שזה מספיק. אז קודם נציג, שנייה לפני שנתחיל, קצת רקע על iGoogle, למי שעדיין לא ראה. ככה נראית הגרסה הכי בסיסית. יש פה כמה גאדג'טים, לדוגמה, הדבר הזה. פשוט מראה את השעה ואת התאריך. הדבר הזה מראה את מזג האוויר באזור שאתם נמצאים. וזה מראה את הסרטים האחרונים ביוטיוב, ואפשר להוסיף פה עוד הרבה דברים. כמו שאתם רואים פה למעלה, יש עוד כל מיני הצעות של גאדג'טים שאנשים כבר מימשו. למשל, משחק אייר הוקי, או רשימת טו דו, טיפ אוף דה דיי מכל מיני סוגים. קיצור, יש הרבה סוגים. מה שמאפיין את כולם זה שזה דברים ויזואליים. זה דברים שהם בדרך כלל מאוד מתאימים לאותו יוזר, כלומר יוזר עושה לו, מתאים את זה לעצמו. אם זה למשל פה, למשל יוזר מכניס את הזיפ קוד שלו או את הכתובת שלו, והוא נותן את המזג אוויר לאותו משתמש. הוא לא ייתן מזג אוויר למישהו שגר בניו יורק, הוא לא ייתן אותו למישהו שגר בלוס אנג'לס. אז הם מאוד מותאמים לבן אדם שמשתמש. קל יחסית לכתוב אותם, אתם תראו אחרי זה איך. יש להם פיצ'רים מאוד מתקדמים, ואני חושב שעכשיו ניגש ישר לטכניקה. אז ההרצאה הראשונה, בעצם, יש דרך להעביר אותם? תעביר אותם בדואר. אוקיי. אז בינתיים, רק פה. אז בעצם כל השיחה היום תהיה על JavaScript, אך ורק על JavaScript. JavaScript זאת השפה שמניעה את האינטרנט בגדול, לפחות בצד של הקליינט. ובעצם כל הדברים המעניינים שעושים עם גאדג'טים, כותבים אותם ב-JavaScript. אז זה הבסיס להכל. אז במקור השפה, השם JavaScript זה קצת מסנומר, נקרא פעם ECMAScript, ואנשים פשוט לא שמעו עליה, ואז בדיוק הוציאו את ג'אווה, אמרו, וואלה, בואו נשתמש בג'אווה, מגניב, השתמשו בג'אווה, אבל אין שום קשר באמת לג'אווה. זה רק איזשהו אמצעי לקידום מחירות. אוקיי. אז בעצם כמעט כל הדברים שרצים באינטרנט, לפחות בצד של הקליינט, מבוססים על JavaScript, או על דברים שהם דומים ל-JavaScript, שזה ActionScript למשל. הרבה פעמים שומעים בזמן האחרון את המונח AJAX, AJAX זה ראשי תיבות, זה קיצור של Asynchronous JavaScript and XML, שזה בעצם JavaScript. זה לא משהו חדש דרך אגב AJAX, זה קיים כבר הרבה שנים, אבל רק בזמן האחרון נתנו לזה את השם הסקסי הזה. אז קודם כל נתחיל בדיסקליימר. אני לא מלמד JavaScript, אוקיי? JavaScript תצטרכו ללמוד לבד, ויש לא מעט מקומות שאפשר לעשות את זה. תפתחו את מנוע החיפוש החביב עליכם, תכתבו JavaScript tutorial או learn JavaScript ואתם תמצאו מספיק. מה שאני כן הולך להראות זה כל מיני דברים מעניינים בשפה עצמה, דברים שלא לומדים ביום הראשון שלומדים JavaScript, ושמי שלמד OOP או למד קורס שפות תכנות או דברים כאלה, יכיר חלק מהדברים שאני אזכיר פה. אז ברמה של ה-statements, בעצם JavaScript יכולה להיראות דומה לשפות אחרות כמו C או C++ או Java, יש לה loops, conditionals, if, switch, expressions, שאתם די רגילים אליהם, אבל פה בערך נגמר הדמיון. מפה והלאה, זאת כבר שפה בסגנון שונה. מעבר לזה, JavaScript זו שפה שהיא מתפתחת כבר הרבה מאוד זמן, ויש לה הרבה מאוד מקרי קצה. וחשוב מאוד כדי לא לעשות שגיאות בג'אבסקריפט להכיר את המקרים האלה, ואני אדבר על כמה מהם, אני לא אדבר על כולם, אני אדבר על הדברים הבולטים יותר. בואו ננסה להעביר את העכבר לפה, ואז אני לא אצטרך לתאר כל כך הרבה. אוקיי, אז סתם דוגמה של קוד בג'אבסקריפט, לא צריך להתעמק במה הוא עושה, רק כדי שתראו איך זה נראה. דומה פחות או יותר לקוד ב-C או בג'אבה, יש פונקציה, אתם רואים שלארגומנטים אין טייפ, יש ארגומנט אחד, ארגומנט שני, לא כתוב מה הטייפ שלו, זה לא אומר שאין להם טייפ, זה רק אומר שלא כתוב. ויש if, ויש else, ויש for, ויש return, וזה נראה לכם סך הכל די מוכר. לא צריך להתעמק במה הפונקציה הזאת עושה.
אז בגדול, JavaScript נראית בסגנון, קצת מזכירה את C, חוץ מכשהיא לא, ונגיע לדברים כאלה. יש לה חוקים של סינטקס ושל סקופ שהם שפויים עד שזה מתחיל להיות לא שפוי, וזה קורה. ודרך אגב, את כל הדברים האלה אפשר לנצל לטובתכם, אתם יכולים לנצל את זה לרעתכם. רק צריך לדעת לכתוב את הקוד בצורה חכמה. לכל דבר יש טייפ, חוץ מכאשר אין לו, ולכל דבר, כל דבר הוא בעצם אובייקט, חוץ מאלה שהם לא. אז כן, נשתמש בזה. אז למה אנחנו אומרים שזה נראה ככה כמו C? אני חושב שכבר דיברנו על זה. מה שמעניין, מה שמייחד את JavaScript שאין ב-C, זה function closures, שזה מנגנון מעניין שנלמד עליו קצת יותר מאוחר. יש anonymous arrays ו-inline arrays ו-anonymous objects, ויש prototypes, שזה מה שיוסי הזכיר מקודם, רק בשפה קצת שונה. אוקיי. לא נתעכב על כל שקף, כי יש לנו פה הרבה. אז בואו נעבור כמה דוגמאות. אז יש קודם כל בג'אבסקריפט, יש את הסקופ הגלובלי, אז var x, זאת אומרת, variable x, הוא נמצא בסקופ הגלובלי ויש פונקציה, ואם אנחנו מריצים את הפונקציה הזאת, מה אנחנו נקבל? כצפוי 3. למה? כי x המקומי דורס את x החיצוני. זה החוקים של סקופ שפחות או יותר כולם מכירים, כמו שיש ב-C. במקרה הזה אנחנו מגדירים פה את x, מה ההבדל? אוקיי, יש פה איזשהו if, ושוב, אנחנו מקבלים 3 וזה גם זה די צפוי. פה קורה משהו מעניין, יש לנו x בחוץ, יש לנו x בפנים, אחד בצד שמאל, אחד בצד ימין, מה יקרה? ניחושים? אז errors, אין הרבה. אין הרבה, וכשיש, זה בדרך כלל מכה אתכם כשאתם לא מוכנים. אין קומפיילר, זה הכל בזמן ריצה. אז מה שיקרה במקרה הזה, זה באמת נקבל undefined, כמו שחלק נחשו. אבל צריך להיזהר מזה, צריך להיזהר מדברים כאלה. בגלל זה אני אומר שיש לה הרבה כוח, אבל אם כותבים את הקוד בצורה לא נכונה, זה לא נעים. למה אנחנו אומרים שלכל דבר יש טייפ? יש למשל את האופרטור instance of, כמו שיש בג'אווה. יש instance of, אבל מצד שני, אתם גם לא צריכים להגדיר מה הטייפ של כל דבר. למשל, פונקציה שלוקחת שני פרמטרים, לא צריכה להגיד מה הם הפרמטרים. אני לא יודע אם המינוח הזה מקובל עליך, אבל אומרים שמבחינה סמטית היא חלשה. לא יודע אם זה מקובל באקדמיה. אז פונקציות בעצם, מלבד זה שהן לוקחות פרמטרים שלא מוגדרים הטייפ שלהם, גם יכולות להחזיר כל דבר. למשל, הפונקציה הזאת מחזירה במקרה הזה מספר, במקרה הזה מחזירה בוליאן, במקרה הזה מחזירה סטרינג, במקרה הזה לא מחזירה כלום. אז גם הריטרן טייפ לא מוגדר, אוקיי? אבל הערך שחוזר יש לו טייפ, אוקיי? עכשיו, פונקציה יכולה להיקרא עם כל מספר של פרמטרים וכל סוג של פרמטרים. הדוגמה הזאת, אותה פונקציה, myFunction, יכולה להיקרא עם 0 פרמטרים, עם הפרמטר עם המספר 1, עם string, עם תערובת, עם null, עם undefined, ועם מה שאתם רוצים, ועל חובת הפונקציה להחליט איך היא מתמודדת עם זה. אוקיי? זה, כמו שאמרתי, אין קומפיילר שיבוא ויצעק. אוקיי, למשל ב... אוקיי, אדטיביות, החיבור, האופרטור של פלוס יכול לעשות חיבור בין כל דבר. יש לנו פה את המספר 2, את המספר 5.2 ואת הסטרינג, אפשר לשרשר כל אחד לכל אחד ונקבל ערכים שונים, אז זה נותן 7.2 ובלי רווח ו-Hello World, זה נותן אותו דבר, וזה נותן 2, Hello World 5.2. רק כדי להראות שאפשר לעשות כל הסוגים של החיבורים. אוקיי, אני, שוב, אני קצת רץ על זה, אבל זה דברים שגם אפשר ללמוד במקום אחר. אז ככה, מה יש לנו, איזה טיפוסים בסיסיים יש בשפה? הטיפוסים הבסיסיים בשפה זה מספרים, זה סטרינגים, זה אובייקטים שממנו יורשים כל השאר. זה נאן, זה undefined וזה נאן. מי שיודע מה זה נאן? Not a number, כן.
אז בעצם האינטרפרטר מכיר את הסוגים הבסיסיים האלה, והמחלקות, או אולי לא נקרא איזה מחלקות, אבל האובייקטים שאתם תממשו, בעצם כולם ירשו, סביר להניח, מהאובייקט. מהקלאס הבסיסי שמוכר לקומפיילר שהוא אובייקט. אוקיי, עכשיו, כל דבר יכול לקבל ערך של בוליאן. במקרה הזה אנחנו מראים שאם מספר הוא 0, אז זה שווה לפולס בבוליאן, אחרת לא. סטרינג, אם הוא ריק, אז הוא פולס, אחרת לא. אובייקט, רק אם זה פולס, אז זה פולס, פה אין שום הבדל. נל זה פולס, undefined זה פולס, ונל זה גם פולס. אז אלה האמרות הבסיסיות בין כל מיני סוגים של, של טיפוסים פנימיים לבין בוליאן. אוקיי, אז בואו נסתכל כמה, קצת על אובייקטים. וזה בעצם קצת חזרה על, על מה שהיה לנו מקודם. אז מה יצא פה בהשוואה הזאת לדעתכם? תראו, יש רק עוד תשובה אחת אפשרית והיא? פולס, בואו נראה מצדק. אז אנחנו מקבלים תרו. במקרה הזה, נל שווה undefined? תרו. שתיים שווה לתרו? לא. אז אני חושב שהלקח הבסיסי הוא שלא לעשות דברים לא יפים. כלומר, נכון, אפשר להשוות אינטג'ר לבוליאן, אפשר להשוות. אם אתם מאוד שולטים בשפה, אתם כנראה תעשו משהו נכון, אבל אחר שיבוא לכתוב את הקוד שלכם, שיבוא לקרוא את הקוד שלכם, בן אדם אחר, כנראה לא יבין מה כתבתם, וכנראה שהוא יטעה. אז לא לעשות את זה, למרות שהשפה מאפשרת. אוקיי, אז דיברנו על קונברז'ן אוטומטי, ולהיזהר מזה. אוקיי, אז אמרנו שבג'אבסקריפט הדבר המעניין, אחד הדברים המעניינים, אולי לא אמרנו את זה, אבל גם פונקציות הם אובייקטים. מעבר לאובייקטים שהכרנו עד עכשיו, גם פונקציות זה אובייקט. עכשיו, מכיוון שבעצם כל אובייקט יכול להשתנות בזמן ריצה, זה לא כמו נגיד מחלקה ב-C++ שמגדירים את המתודות שלה ואחר כך משתמשים בהם. בג'אבסקריפט אפשר תוך כדי ריצה לשנות את הפונקציה של אותו אובייקט סלש מחלקה, ואנחנו עוד מעט נראה איך עושים את זה. אז בעצם הפונקציות הן first class objects קוראים לזה, או משהו כזה, ואפשר לעשות את זה דברים מאוד מעניינים. אז אנחנו, הכותרת שלנו זה, הכל זה אובייקט, ואז נראה איך זה, איך אפשר להשתמש בזה. אז אפשר לעשות 2.toString, אפשר לעשות hello.length, בעצם כל הדברים האלה זה אובייקטים. ובעצם, גם כל אובייקט, למשל, someObject, אפשר לגשת ל-attributes בתוכו, עם הסינטקס הזה, של לפתוח סוגריים מרובעים, לתת איזשהו שם של פרופרטי. אפשר לגשת לאטריביוטס האלה, או לפרופרטיז האלה. אז זה גם בדרך הזאת, וזה בעצם שקול, וזה הסינטקס קצת שונה לאותו דבר, אוקיי? זה שקול לזה, ובעצם כל אובייקט מחזיק בתוך האטריביוט שלו, הוא מחזיק הש טייבל. אוקיי? אז יש לי אובייקט A, A נקודה X שווה איזשהו ערך, A נקודה Y שווה ערך אחר, ובתור התחלה הם כולם undefined, אבל אתם יכולים לשים שם ערכים. אז אולי נחזור רק שנייה אחורה, ניתן רק דוגמה. אז, ובזה משתמשים המון. מעניין, אוקיי. var a שווה new object.
15. איזה אובייקט? עכשיו אני יכול להגיד, אם אני אומר alert a נקודה x, אני מקבל undefined, כן. undefined וכולי. אם אני עכשיו אומר a נקודה x שווה 5, ואני עושה alert, a נקודה x, מקבל 5, 5. אחר כך אני יכול להגדיר a נקודה whatever, ובעצם אני יכול להשתמש בזה כ-hash table, מאוד בפשטות. אם אני רוצה למחוק את 5 מתוך a נקודה x, אני כותב a נקודה x שווה undefined. המנגנון של ה-garbage collection דואג לנקות את כל השאר. אז ככה אני מוציא אלמנטים, אחר כך גם נראה איך אפשר, נגיד, לעשות איטרציה על כל האלמנטים בתוך ה-hash table הזה, בתוך האובייקט. וזה מאוד שימושי, לא רק בתור ה-hash table, אלא גם בתור, אם רוצים לעשות override של פונקציות, ונגיע לזה גם יותר מאוחר. אוקיי, ורק דבר אחד, אז כמו שכתוב פה, הסינטקס הזה, a נקודה x, שקול, איך עברתי לאדום? אוקיי. הסינטקס הזה שקול לגמרי לסינטקס הזה, a, פתח סוגריים, גרשיים, x, סגור. אוקיי, זה בדיוק אותו דבר. נמשיך. אוקיי. אז אמרנו שכל דבר הוא אובייקט, וגם פונקציות הם אובייקט, וזאת דוגמה מתי זה יכול להיות שימושי, ואחר כך נראה דוגמאות הרבה יותר מעניינות. אז אני מגדיר פה שתי הפונקציות, add ו-subtract, add ו-sub, ואחר כך אני פשוט, יש לי תנאי if, ואני מחליט האם להשתמש בפונקציה add, שימו לב, זה השם של הפונקציה בלי סוגריים, אני לא קורא לפונקציה. זה reference לפונקציה, או להשתמש ב-sub, ובסופו של דבר אני מריץ את המשתנה הזה, מוגדר פה, כן, זה variable, המשתנה הזה, פה הוא קיבל רפרנס לפונקציה, ופה אני קורא לו עם אופרטור של הסוגריים, והוא קורא לפונקציה שהחלטתי עליה. אז זאת דרך אחת, אפשר לעשות דברים דומים, גם ב-C עם function pointers וכולי, ו-Java גם הסינטקס של זה מאוד פשוט. אוקיי, עכשיו מעבר לזה, אז בעצם אחד השימושים היפים, שבעצם שכל דבר שהוא אובייקט, אנחנו יכולים להגדיר פונקציות חדשות. יש לי עכשיו אובייקט, ואני רוצה להגדיר לו פונקציה toString, אז אני כותב sum object נקודה toString שווה function. ומה שאנחנו רואים פה, זה מה שנקרא inline anonymous function. אוקיי? אז הסינטקס הזה, function, סוגריים, אפשר לשים פה פרמטרים, לא חייבים, וסוגריים מסולסלים, כותבים איזשהו משהו, זה נקרא inline anonymous function, ואפשר לעשות השמה של הדבר הזה לתוך משתנה. אז הייתי יכול לכתוב, נגיד, var f שווה function, ואחר כך להריץ את f. f, ככה אני מריץ אותה, אוקיי? אז במקרה הזה, אני משתמש במה שלמדנו קצת מקודם. השם של האובייקט, נקודה toString, שווה לפונקשן, ואחר כך אני יכול לקרוא, זה אולי נמצא פה לפני זה, אבל אני יכול לקרוא, טוב, זה נמצא גם אחרי זה. אני יכול לקרוא לפונקציה הזאת, ולעשות, והיא מחזירה לי את הערך, hello world, לתוך new results. משתנה גלובלי כלשהו. כן. אז יש איזו דרישה שהוא יהיה קבוע, או שכמו בג'אבה, שאתה מגדיר דברים, או שכאן... שאלה מצוינת, יש לי איזה שקף. כן ולא. אבל נראה, דוגמאות. אבל זה בסדר שלא הבנת עד עכשיו, כי עוד לא לימדתי. לא פסחתי על כלום. היינו פה, אוקיי. אוקיי, עכשיו, עד עכשיו הראיתי לכם את הסינטקס הפשוט של נגיד var a שווה new object, ואפשר גם לעשות את זה אחרת. זה נקרא inline objects.
במקום var a שווה new object, אני יכול פשוט לכתוב, וככה נוהגים לעשות. var a שווה, פתח סוגריים, סגור סוגריים. זה שקול ל-new object. אני יכול מעבר לזה לעשות אפילו איתחול, להגיד זה אובייקט, שיש לו attributes. x, 5, y, 7. לסגור. ואז מה קורה אם אני כותב a נקודה x, מה אני מקבל? 5. מאוד פשוט. אז זה סינטקס יפה. עכשיו אתם יכולים לראות שבדוגמה הזאת הערכים יכולים להיות מטייפים שונים. זה סטרינג, זה מספר, זה נל, ואפילו אפשר להכניס פה סטרינגים עם ספייסים וכולי. רק הבעיה שכשעושים דבר כזה, אז מה אפשר לעשות? נקודה. כן, אי אפשר להשתמש בסינטקס היפה הזה של נקודה, וחייבים להשתמש בסינטקס של הסוגריים המרובעים. אבל מעבר לזה אפשר. ככה נהוג להתחיל אובייקטים. ובנוסף, גם הערכים יש להם התנהגות דומה. אז אפשרות אחת זה לכתוב. אם אנחנו עכשיו עוברים למערכים. ור. b שווה new array וזה יוצא מערך חדש ורק. האפשרות היותר מקובלת לעשות זה פשוט לכתוב סוגריים מרובעים וגם זה יוצא מערך ריק. ואם רוצים ליצור מערך מאותחל, אז כמו שאתם רואים פה אפשר לשים מערכים, והערכים יכולים להיות כל הערכים שהם, untyped. ומה זה אומר? זה כתוב פה. ואיפה האובייקט הזה נמצא? בתוך המערך. אז המערך כמובן יכול להכליל אובייקטים, אפשר לעשות מזה עצים, אפשר לעשות מזה מה שרוצים. אוקיי. עכשיו דיברנו על איך אני מסתכל, איזה ערכים. נעשה את זה עם הפסקה או נעשה את זה ברצף? איך כדאי? עם הפסקה. בסדר, אין בעיה. איך מסתכלים? עכשיו הכנסתי כמה ערכים לתוך ההאש טייבל הזה, שהוא אובייקט. איך מסתכלים על איזה ערכים יש בתוכם? יש קונסטרקט מיוחד שנקרא for in. אז מריצים for var, פשוט כדי להכריז על המשתנה. key in some object. ועכשיו key הוא איטרטור על כל הערכים, על כל הדברים שיש אחרי הנקודה בסאם אובג'קט. אז זה דרך מאוד נוחה לגשת לכולם. ועכשיו כדי להוציא את הערכים פשוט ניגשים לסאם אובג'קט עם האופרטור של הסוגריים המרובעים ואת השם של האטריביוט. אוקיי. יש שאלות עד כאן? אוקיי.